חוזרים לא אחורה, לא הרבה אחורה בזמן, ממש לא מזמן, ב9 במרץ, 3 חברים טובים בדרכם לחתונה, חוצים את הכביש ברחוב דיזינגוף בלב תל אביב, צרור יריות מפלח את האוויר ושלושתם נופלים. מיקי נפצע בינוני, קל בפניו, רותם חוטף כדור בכתף וקורס, הוא מוגדר קשה, ואור שחטף בעצם את הכדור הראשון, נורא מטווח 0 בעורפו, נופל אל הקרקע ומוגדר מיידית כפצוע אנוש. פצוע אנוש ש11 יום נאבק כדי להישאר כאן. אור החזק, הספורטאי, איש הברזל, למדנו עליו, איש צעיר ומאוהב עם חלומות גדולים, לא יכול לירייה האכזרית הזאת. והוא נפטר. אחר מותו נתרמו איבריו, ליבו הושתל, כמו איברים נוספים, כבד, ועוד 5 איברים אצל 5 בני אדם שונים, שממשיכים לפעום בגוף אחר. ניר מרגלית, חבר של אור אשכר, זכרו לברכה. שלום ניר. היי, בוקר טוב. זה יום זיכרון ראשון שלכם, בתוך הדבר הזה שנוגע בתוך השכול, בפתאום להיות בצד הזה של השכול. כן, צער בלתי נתפס. החוויות והתיאורים גם שלך עכשיו וגם הנוכחות אתמול בדיזינגוף בצפירה הם לא נתפסות. ספר לנו על אור, על החברות ביניכם. אור הוא, כמו שתיארת, הוא מלח הארץ, גדל בצור הדסה, וגם אני גדלתי בירושלים, אבל הדרכים שלנו הצטלבו רק כשעברנו לתל אביב, והתחלנו יחד את המסע האקדמי. הוא בתואר שלו ואני בתואר שלי, גרנו בשכנות בצפון תל אביב, וחווינו את השנים האלה יחד, גם באקדמיה וגם בחוויות שמסביב. בעצם חברים סטודנטים כאלה, שזה הופך מהר מאוד לחברות עמוקה יותר, רצינית? ערכים משותפים. גם הוא, גם אני וגם הקבוצה כאן באותם שנים מזהים שיש כאן משהו מיוחד. וכן, נוצרת חברות מאוד חזקה, חברות נפש. אור ואני טסנו יחד ברחבי העולם, מה הרבה אנשים יוכלו להעיד עליו שתמיד ידע לחיות כאילו זה יומו האחרון, ואין לתאר. זה באמת עושה רושם מהסיפורים שאנחנו קוראים ורואים, וגם בהספדים בלוויה, שהוא באמת טרף את החיים, זאת אומרת, הוא לא פספס משהו שהוא חשב שמעניין אותו כדי לעשות אותו פשוט. הוא גם לא דיבר הרבה בדרך, הוא בעיקר עשה. הוא היה כולו איש של מידות וערכים, ודרך המשפחה המאוד מיוחדת שהוא תמך בה, והבחירות המדהימות שהוא עשה במעלה הדרך, הוא השראה לכולם במותו, חבל שלא בחייו. בוא נחזור אל הערב הזה, הערב הנורא הזה בדיזינגוף. מתי אתה מבין שצריך להרים רגע טלפון לאור, להבין, לבדוק שהכל בסדר? כל מה שאני יודע להגיד מהזווית שלי זה שהדברים עוד לא חלחלו באותו ערב, מאותו ערב עד היום. השתלשלות האירועים הייתה שאני מקבל רצף טלפונים לא ברור באזור השעה 9:30, 9:45, 10, כל מיני חברים משותפים שאני יודע שהם נמצאים בחתונה, אבל אני בעניינים אחרים. וחבר טוב משותף של שנינו מתקשר אליי ואומר לי פשוט תגיע לאיכילוב, ואני מגיע למרות של קבוצת אנשים שלא מצליחה להקל שזה מה שנפל עליה עכשיו, ומשם אנחנו עוברים כמה שעות רצופות שאור רותם בניתוח, מיקי בטיפול, ואנחנו רק מנסים להבין מה קורה, וכמו שתיארת, אנחנו משם 11 יום העברנו באיכילוב.
ובזווית שלך, ניר, 11 הימים האלה, וחלקם הם ימים דרמטיים שאני בכלל לא יודעת איך אפשר לדמיין אותם, שבצד אחד של המסדרון נמצא אור, ובצד השני אתה באירוע אישי אחר לגמרי. כן, אני דוד אור, ואני חיכינו 9 חודשים ארוכים שאשתי תביא את הבת הבכורה שלנו, ורצה הגורל, רצה הדבר. האירוע של אור קרה ביום חמישי בערב, וביום שני היא נולדה. ומי שקצת מכיר מבנה של בית חולים יודע שיחידות טיפול הנמרץ נמצאות ממש צמוד לחדרי הלידה. אז החוויה שמעולם לא חשבתי שכך תראה הלידה הראשונה בעולמי, הייתה כזו שאנחנו מסיימים את שלב הלידה ואני מעביר אותה לתינוקייה ועובר דרך כל החברים והמשפחה, וזה פשוט רגעים שאם אפשר לחוות כאב אינסופי ואושר אינסופי במקביל, אז זה כנראה מה שהיה שם. אתה אומר דוד אור ואני חיכינו ללידה הזאת, מה, הוא היה אינטואיט? זאת אומרת, איך הוא חווה את זה? כי הוא היה בזוגיות, אבל עדיין היה רווק. איך הוא חווה את זה שאתה אוטוטו הופך להיות אבא? אז ציניקנים שהכירו אותו מהצד אולי יחשבו שמדובר באדם אדיק, אבל היה בו עומק ושיח פנימי כל כך עשיר, שכל פעם שהוא נתן לו ביטוי במילים אז הדבר נראה. ואני יודע לומר לך שגם בפרק החדש בחייו בזוגיות וגם בעולמות שלנו, של המשפחה המתרחבת, שכל אחד מהחברים בתורו מביא את בניו וילדיו לעולם, אז אור היה חלק מלא מזה ותמך ואהב. לצערנו לא הגשים זאת בעצמו. אתם מחליטים, ניר, להנציח או לקרוא לבת שלכם להשאיר את אור גם שם, נכון? כן, זה נבחר עבורנו. היה לנו מאגר שמות שבחיים לא בא לידי ביטוי, כי העובדות דיברו בעד עצמן, וגם לעיניו אשתי וגם לי היה ברור שאנחנו ננציח את אור דרך הדבר הזה, ולא ידע מקרה בדבר, ושיש כאן מלאך ששומר על האחיינית שלו. כן. תגיד, ב-11 הימים האלה, היה ברור שהמצב הוא מאוד מאוד קשה, אבל היו איזה תקוות שאור, כמו אור, עם הכוחות הענקיים שלו, יצא מזה, או שזה היה, אני יודעת, בין ייאוש, יותר ייאוש מתקווה? בפעמים המועטות שראינו אותו פיזית, שאני ראיתי אותו פיזית, הוא היה נראה כל כך שלב ועוצמתי שעד שקרה הדבר עבורי זה לא היה ברור, והשיח הרפואי כבודו במקומו מונח, אבל האמונה באותם ימים הייתה חזקה מהכל, ורק רצינו שנצליח להגיע שתעבור שנה, שתעבור שנתיים, שנוכל לעזור לו להשתקם, שנוכל לעזור לו לקום, ועכשיו את המאמצים האלה אנחנו משקיעים ברותם. כן. צריך לומר, רותם מנסנו, שנפצע קשה ונמצא בתהליך שיקום בבית לוינשטיין. אפשר היה לראות אתמול בכתבה של טל שורר את התהליך המופלא שהוא עובר, וכמה אתם באמת, אני לא יודעת, אני מניחה שלחבורות שמתקבצות, אבל כמה משמעות יש לחברות האדירה הזאת של מעגלים, גם אני מניחה באבל הזה על אור, וגם בתמיכה ברותם. כן, הדברים, שוב, לצערי נכתבו בדם, ואנחנו כולנו מילדי שנות ה-90 של ירושלים, של תקופת הפיגועים. כן, אנחנו יודעים דבר או שניים על פיגועים, אתה אומר. אנחנו יודעים איך לעטוף ולהכיל, מה האתגר שעומד מולנו, אנחנו מכירים את הפרטים, זה לא הופך שום דבר ליותר קל, אבל האיכויות האנושיות שנמצאות בחבורה הזאת הם אלה שמאפשרות את כל זה. אני רוצה לשאול אותך על לי, בת הזוג שלו, על פי הרושם זה עושה רושם של איזו התאהבות סוחפת כזאת
פתאום נחתכה, נקראה ממש. כן, זה חלק ממי שאור היה. היה לו את האפשרות לעשות בחירה מודעת ולתת את 100% המאמצים לתוך אנרגיית החיים שלו לקיים את אותה מטרה. והוא, באותם ימים, זו הייתה הבחירה שלו, שהוא רוצה להקים זוגיות ומשפחה. והוא ואני, מסענו ברחבי העולם, דיברנו על הנושאים האלה הרבה. ותמיד היה ברור שברגע שאור ימצא את האחת, זה יהיה תכליתי, מהיר ויעיל, כמו שרק אור היה. אני שלי בין מדהים, והאיכות ביניהם נראתה, ותודה ללי שהיא משתפת. כן, משתפת, תכף נקרא גם כמה משפטים שהיא כתבה. הוא שיתף אותך? זאת אומרת, דיברתם על האהבה הזאת? כן, בחודשים שנפגשנו בכל מיני מועדים, בין אם זה חדר אחד או בין אם זה קבוצה, יצאנו להחליף כמה מילים על איך הולך ומה שלמה ומה המצב. וכמו כולנו, החודשים הראשונים של ההתאהבות נראים דומה. וכמו כולנו, הוא התנסה והלך בהם בגאון, זקיפות קומה, משהו תמיד היה. תן לנו רגע שלך ושלו שאתה רוצה שנדע עליו, לשתף אותנו. בנובמבר 2019, אני חושב. דו ואני נמצאים ברפובליקה הדומיניקנית. מעבירים עוד ארוחת ערב ועוד טיול. ולי יש אינטואיציה באותו יום מאוד חזקה על אחת, שכשאני אחזור לארץ איתה אתחיל להתראות ואיתה אתחתן. ואנחנו מדברים על זה ואני מסביר לו ואני אומר לו שאני לא יודע כמה ולמה, אבל אני יודע. וכן, והיום זו אשתי, אמא של אורי. הוא היה האדם שאיתו היה אפשר לחשוף את הכל. והיה אפשר להגיד גם את הדברים שנשמעים מוזר בהתחלה, או אחר. הוא היה שם להכיל עם הלב הכי גדול בעולם, ולשמוע וללמוד מכל אדם. הוא היה ענב כל כך בהקשר הזה. הוא ידע לקחת מכל אדם לשיעור אחד בחייו. ניר מרגלית, חבר של אור אשכר, זכרו לברכה. תודה שדיברת איתנו. תודה לכם על הזמן. הנה דברים שכתבה לי, בת זוגו של אור, אחרי שהוא נפטר מהפציעה שלו. נכנסת לחיים שלי כשאיבדתי תקווה באהבה, כשאמון בזוגיות היה נשמע לי כמו פנטזיה רחוקה, והראית לי שאני יודעת לאהוב עד שהעצמות כואבות, שיש דבר כזה אהבת אמת, שהכל מסתדר בדיוק כמו פאזל. אמרת לי שכל פעם שאני כותבת לך שאני אוהבת אותך, זה מרגש אותך, אז אני צורחת את זה לעולם תשמע את זה איפה שלא תהיה. תודה על הזכות להיות איתך. אני מתנחמת בזה שאני יודעת איזה אושר חווינו בחודשים האחרונים. הלכת מפה עם לב שיודע אהבת אמת. אני מבטיחה לחיות כמו שאתה היית רוצה שאחיה באורך ולא בצלך. תשמור על גאיה ועליי אהובי, ותבוא לי בחלומות בלילה בבקשה. אני צריכה אותך.